דורי מנור, צימונו של נרקיס. תרקיע עמו לשחקים חזקים כראי מוצק. יוב. חוני מעגל הישונים יביט אליי מבעד לישניו של טוהר ושל מים, ואני אשבור צימוני בישוניו. אביט בו ואגמה ואגמה כנער הקורא על בשרו, והבל אישוניו המסמה יעיד בו שנברא כדי לברו. באר הישונים העמוקה, שמורת האלוהות שבעיניים, פקעי מגלגליו כמזרקה, אחת לי עם אחד אני או שניים, ובין העדשה והרשתית, בין מאה הישונים ועצמה, נספיק אל השריקה המשפחתית, נדביק את ילדותנו הפגומה.